בפרק הקודם. הולי שיט, ניצחנו את איש חסר הריז. עידד. אני אומר, בואו נאכל אותו. כן. שוטגן על הבולבול. ועכשיו חדש. פתיח. שנים רבות לאחווה, כנגד 4 בנים דיברה התורה. האיש המרגיש, אדון חשבון, איש הריז הקיצי, והרקדן האוטומטי. איש מרגיש, מה הוא אומר? שכחתי. אדון חשבון, מה הוא אומר? מתמטיקה אוטומטיקה. איש הריז הקיצי, מה הוא אומר? שנזכה רק לרזרוזים טובים. הרקדן האוטומטי, מה הוא אומר? שכולנו נרקוד באוטומציה. והם ביחד חבורת החצר. מה זה השם הזה? מה, אנחנו ילדות בנות 4? חבורה, אתם החבורה. פלסטלינה, נובלה. בפרק כעת. רגע חברים, התוכנית שלנו מתחילה. כן. את רוקדת יפה. תודה. רוצה לשכב? לא מצחיק. וואי, איך אני אוהב את הסדרה הזאת? אני יודע, זה טאפ קומדי. וזה חברים, מה שאני קורא לו רזרוז מוצלח. חבר'ה, מה רואים? אדון חשבון. אנחנו רואים טלנובלה חדשה. אשכרה? רגע, מה זה, גם את גבר? איזו קומדיה משובחת. החבורה, אלה אנחנו. יש לי משימה בשבילכם. עצרו הכל. אתם ודאי מבולבלים לדעת מי היא הדמות שעכשיו נכנסה לבמה מבלי להציג את עצמה. אז אני כאן כדי לעשות בדיוק את זה. להסביר לכם מי היא הדמות שנכנסה לבמה מבלי להציג את עצמה. אז עכשיו, הדמות הזאת היא מר שוטר המשתכר. הדמות הזאת בפרק הזה הולכת להגיד לחבורה איזה נבל הם צריכים לפוצץ לו את הצורה. אל תדרגלו עליו, אנחנו כנראה נפטר אותו אחרי הפרק הזה. אנו מתנצלים על הקטע שראיתם עכשיו. הקטע שראיתם עכשיו הוא קטע שמדגים אי מקצוענות ואי ידע מקדים בתחום. הדמות שראיתם עכשיו שלא הציגה את עצמה, שמה הוא עומר. עומר הוא חדש פה במשרדים שלנו, ואנחנו מתנצלים על כל אי ההבנה שקרה שהוא לא הציג את עצמו. עכשיו אני אציג את עצמי, שמי הוא אבנר, אני הוא הבוס של עומר, ואני לוקח אחריות מלאה על הטעות הנוראית שקרה פה, שעומר לא הציג את עצמו ברגע שהוא נכנס למסך, ועל כך הוא יעונש ביוקר. אל תתרגלו לעומר, כי כנראה אחרי הטעות הזאת הוא לא ימשיך. עומר, יש לך משהו להגיד בנושא? אני רק רוצה להגיד סליחה שלא הצגתי את עצמי קודם, אז קוראים לי עומר, וזה לא יקרה שוב, אני מבטיח. אז מה המשימה שתטיל עלינו, מר שוטר המשתכר? אז זהו, אסיר חמור מאוד ברח מבית הכלא. שמו הוא עידן המטרידן. אל דאגה, מר שוטר המשתכר, אנחנו נתפוס אותו תכף ומיד, רק עד לסוף התוכנית. טוב, אז אני רק שם לכם פה את הפוסטר שלו, שתדעו איך הוא נראה. מה? למה שמת את זה לטלוויזיה שלנו? טוב, אם אתם רוצים שאני אוריד את זה, אז תצטרכו למצוא אותו. אז ככה הוא נראה, עידן המטרידן. רק רגע, מה השם הפרטי שלו? ויצאנו לדרך. אדון חשבון, השתמש בכוחות המתמטי האוטומטי שלך כדי לאתר אותו. כמובן. אגש. אוקיי, מצאתי אותו. הוא אמור להיות קאט אחד מכאן. רגע, מה? קאט. אוקיי חברים, אנחנו אמורים להיות בקרבתו של עידן המטרידן. רגע, נראה לי זהו. מה? אין סיכוי שזהו. אני אומר לך שזהו, הנה. סלח לי אדוני, האם אתה הוא עידן המטרידן? כן, זה אני, איך ידעת? לא יודע, ניחוש. טוב, אז מי אתה? אני איש מרגיש. ואני הרקדן האוטומטי. אתה הוא מי? נו, אתה יודע, הרקדן האוטומטי. כל חיי נשבעתי שאם אפגוש אותך יום אחד, אני הארוג אותך. מה? למה? הרקדן האוטומטי הוא ממש אחלה גבר. כן. טוב, נראה לי שזה דורש פלשבק. לא שוב. לא. פלשבק. אז לפני שהייתי עידן המטרידן, אתה היית מוהל. לא. נראה לך שסתם היית נוגע בבולבולים כל היום? כן. טוב, קיצר, אני הייתי עידן הרקדן. אז כשהייתי עידן הרקדן, היה לי שיער ארוך יותר, היה לי משקפי שמש מגניבות לאללה וגדולות מאוד. כמו שלי? כן, בדיוק כמו שלך, שנינו היינו רקדנים. ואני גם לא אשכח את שיר הריקודים שלי. רגע, מה זאת אומרת שיר הריקודים? אדון חשבון, הרי ידוע שלכל רקדן יש שיר הריקודים שלו, שכל פעם שהוא מציג את עצמו בשם, אז השיר מתנגן ברקע. כמו שלך יש את הרקדן אוטומטי. נכון מאוד, הנה קבל. שלום, אני הרקדן האוטומטי. אז כן, זה היה שיר הריקודים שלי. הנה, קבלו פלשבק. פלשבק. שלום, אני עידן הרקדן.
וואי, איזה חרא שיר ריקודים, אין פלא שהיית רקדן גרוע. שתוק! רגע, למה היית נשמע כמו רקדן אוטומטי? כי כל הרקדנים בעולם נשמעים אותו דבר. אשכרה? ואני אף פעם לא אשכח את אותו יום גורלי שבו ראיתי אותך, הרקדן האוטומטי. מה, אותי? כן. וואי, הייתה תקופה אחרת אז פלשבק. שלום, אני עידן הרקדן. אוקיי, כן, הבנו כבר את החרא הזה שכל פעם שרקדן מציג את עצמו יש את שיר הריקודים שלו ברקע. שמור על פיך איש הריזה קיצי. אז כמו שאמרתי, בתקופה שהייתי רקדן נהדר. ואז, באותו יום שראיתי אותך, אני לא אשכח מה קרה. מה קרה? אז הגעתי, הצגתי את עצמי. שלום, אני עידן הרקדן. ואז זימנתי אותו לקרב ריקודים. אני מזמן אותך לקרב ריקודים. וואו, נשמע מעניין. ובאמא שלכם תפסיקו כבר להפריע לפלשבקים, עכשיו צריך לשים עוד פעם את המסך של הפלשבק. פלשבק. ואם אני עושה ככה זה מפריע? כן. פלשבק. אני נענה לקרב הריקודים שלך, עידן הרקדן. אתה הולך להפסיד. לא נכון, אני הרקדן האוטומטי. לא, איך הוא רוקד אז כל כך טוב. זה נקרא ריקוד אוטומטי. כן, אחינו המגניב, אני ממליץ לך לא להיות יותר רקדן בחיים. לא. כן, עכשיו אני זוכר את זה. כן, עכשיו אתה זוכר איך הרסת לי את החיים? וואי, כן, תכלס לא היה מתאים לך בכלל משקפי שמש. טוב, אז היה נחמד והכל, אז עכשיו קישתו בחזרה למאסר. לא כל כך מהר. אני דורש קרב ריקודים חוזר מהרקדן האוטומטי. מה? למה שנסכים לזה? אנחנו פה 4-1, אנחנו שנייה מנצחים אותך. עזוב את זה איש מרגיש. בואו נראה אם אני עדיין יכול לנצח אותו בקרב ריקודים. כן, אתה כל כך הולך להפסיד. לא, כוס רבק, איך הפסדתי לו שוב. אין מה לעשות, זה מה שקורה שלא רקדים באוטומציה. לא. טוב, לא יודע למה ציפיתי, אבל ייי. טוב, אז רגע, מה עכשיו? חוזרים הביתה ורואים את הטלנובלה. כן. לא יודע למה ציפיתם, אבל סוף הפרק.